אני סבור שמסיבות קיומיות חייבים להגיע לפתרון של שתי מדינות, מדינה פלסטינית ומדינה ישראלית, שיחיו משני צידי הקו הירוק. ההבדלים בתרבות, בדת, במנהגים, בין שני העמים הם גדולים מאוד. ואם אני אקח רק תחום אחד שהוא מאוד משמעותי, מעמד האישה בחברה הישראלית ובחברה הפלסטינית שונים מאוד, אנחנו לא יכולים ולא צריכים לכפות על הפלסטינאים את מה שמקובל בחברה הישראלית היום כמעמד האישה הישראלית. הם לא יכולים לכפות ואני לא הייתי רוצה שיכפו עלינו את הערכים של מעמד האישה בחברה הפלסטינית. אני חושב שיותר בריא להפריד את שני העמים ולתת לכל אחד מהם לגבש את דרך החיים שלו בהתאם לערכים שלו, למסורת, לדת שלו. אני חושב שהפתרון הזה הוא יוליך במשך הזמן לשיתוף פעולה הדוק בין שתי המדינות, מפני שמסיבות של משק מים, כלכלה, חקלאות, איכות הסביבה, יהיה אינטרס לשתי המדינות לשתף פעולה באופן הדוק ביניהן. ובמשך הזמן אני חושב שזה יוליך לאיזה מין פתרון של קונפדרציה.